נספר היום, מוריי ורבותיי, על למד וב שיש בכל מדינה ומדינה. אבל אנחנו נדבר על העיר שלנו של פרס. בעיר שלנו של פרס היה מולאור שרגה, קראו לו, היה מולאור, עוד מעט נספר מה זה מולאור. מולא זה רב, אור, עוד מעט נספר מה זה אור. השותף שלו זה היה ראש הל"ד הצדיקים, שהיה לומד איתו ביאז, בעיר יאז. הפרסים ששומעים אותי הם יודעים מה זה עיר יאז, ופה הבאתי לכם פה תמונה, ואתם רואים אותו פה, זה שהוא נמצא, קוראים, היום זה יום הפטירה שלו גם, דלת כסלב, ובדיוק זכינו ביום שלו להביא אותו את זכרו, והוא עלה לארץ ישראל עם הסבא שלי, הוא האבא של הסבא שלי, שמואל, ומצד האבא, והוא זכה להיות החברותה של מולאור שרגא. עכשיו, למה קראו להם מולאור שרגא, מולאור, חכם מסחר בן שאול, שהם היו לומדים ביחד קבלה, והתגלה עליהם אליהו הנביא, והתגלה עליהם מי יודע מי גם, בפרס. והיו לילה לילה קמים בחצות, אמרנו העיקר האלימות בחצות, ואז לא היה חשמל, היו לומדים לאור הנר, לאור שמים פחית של שמן, ומדליקים אור, ובאור הזה היו לומדים ביחד. המלך של פרס עשה לילה אחד סיבוב, בשביל לנשום אוויר, לשנות קצת אווירה, והנה הוא רואה מעל בית הכנסת עמוד של ענן, של אש, מהגג של בית הכנסת עד השמיים עולה עמוד של אש. אמר לעגלון שלו, תעצור פה, נראה מי אלה יושבים שם בבית הכנסת, נראה מה יש בבית הכנסת מהחלון. הוא ראה שני זקנים יושבים ולומדים תורה, יושבים ולומדים לאורה של נר. מה עשה? אחד מהם זה היה מולאור שרגא, השני זה רבי יששכר, מה שאמרת לכם, הצדיק הזה. עכשיו זה, הם ישבו ביחד ולמדו תורה ביחד. זאת הסבתא שלי, האימא של האבא, של חכם שלום שמואלי. זאת הסבתא שלי, ואני שהייתי ילד קטן, התמונה, וישבתי, ברוך השם, זכיתי לשבת בחצר של הבית שלהם, והוא היה קורא את כל התהילים בעל פה בתור זקן, כל יום את כל ספר תהילים, הוא לא היה תופס ספר, היה יודע את הכל בעל פה. כל ספר תהילים, כל הזוהר, הוא למד אותו על פה, מבראשית עד דברים, הכל היה יודע בעל פה. איפה שאתה רוצה, תשאל אותו, יגיד לך באיזה דף, באיזה עמוד, איפה זה כתוב, הכל היה יודע בעל פה. מרוב שהוא ישב בפרס וישב ולמד, עמו לאור שרגא. היה לו כל הלמד וב הצדיקים הנסתרים היו כפופים תחת ידו, וכל המקובלים שביזד ידוע שזה עיר של קבלה, ותשאלו את כל הפרסים בכלל מה זה עיר יזד, כל פרסים שתשאל אותו יזד הוא יגיד לך זה עיר החכמים, ואם אני אומר לכם עיר החכמים, הוא היה שם הראש, החם יששכר בן שאול, כולם מכירים אותו,
וגם אתמול האור שרגה, כולם שמעו עליו, ועושים לו אלולה כל שנה ושנה. אז ודאי, פה הבאתי לכם פה את התמונה, שגם אני הייתי קטן, גם הסבתא, היום הפטירה שלה גם, בדלת בכסתיו, קוראים לה רחל בת לאה, והיא סיפרה לי בעצמה, שהיא הייתה הסבתא שלי, היא סיפרה לי שהיא הייתה ילדה קטנה, אז היה רק חדר אחד, ושטיח, ומחצלות, ויושנים שם על זה, והיא בתור ילדה, היא אומרת לאבא שלה, למה בלילה אתה מביא פה אנשים שיושבים ולומדים? והסתובבתי וראיתי איזה אדם זקן אחד דבן עם זקן לבן, וראיתי אותו והמשכתי לישון. ראיתי שזה אדם עם זקן, זקן, אז לא רציתי לגור בו או להגיד לו איזה משהו. אז היא אמרה לו בבוקר, שלמה אתה מביא אותו? מי זה הבן אדם הזה? אמר לה, מה, זכית לראות אותו עם זקן לבן, ארוך, איך הדמות שלו? תיארה אותו, אמר, זכית לראות את אליהו הנביא. אבל אני מבקש ממך לא להגיד את זה לאף אחד, רק עד אחרי מותי, עד אחרי 120 שנה. וקראו לו חכם שמואל בן דוד. שמואל בן דוד, זה יששכר בן שאול. זה אבא של הסבא, בעלה. ואני נקרא על שמו, על שם שמואל בן דוד. למה? בחטא בחשבן, זה היום הולדת שלי גם כן, וגם בחטא בחשבן הוא נפטר. אז בשביל זה, היא אמרה שבאותו יום אנחנו נקרא לכל הפחות לשמואל בן דוד שיהיה לו זכר, ולכן קראו לי שמואל, על שם שמואל, על שם האבא של הסבתא. והרב שרבי היה הסנדק שלי באותו ברית, וכל חכמי בית אל, ישיבת בית אל, וכל ישיבת נח שלום המקובלים, וכל המקובלים שבירושלים, זכו להיות בברית הזה, הייתה ברית מיוחדת אומרים, מה שאבא שלי מספר, והרב שרבי לא הסכים להיות אף פעם ביום ברית של אף אחד מהישיבה, הוא אמר שהתיקון של הבן אדם שהוא יהיה הסנדק של עצמו, שאדם יהיה שזה תיקון של המזבח, תיקון הברית זה שלו, אז לכן כל התלמידים של הרב שרבי עד היום הזה הם ממשיכים להיות הסנדקים של עצמם, של הבנים שלהם, כי הרב אמר שזה תיקון של הבן אדם. הוא אומר, הייתי פעם אחת סנדק, אצלי, אצל שמואל, מספיק, אני לא צריך, ובשביל זה אני קורא לו בני בכורי אתה, זה כמו הבן שלי. ולכן כל התלמידים עד היום, וגם כן נזכיר שישכר, שאול בן יששכר זה השם בניהו, בניהו יששכר. בניהו יששכר זה השם הרב בניהו אחי, הרב בניהו יותר קטן ממני, הוא קוראים לו בניהו יששכר, על שם הסבא של השני של שמואל. אז אי רצון שדברינו יעשו נחת רוח ופירות, זכותם יעמוד לנו, לכל ישראל, ולכן רצון לומר אמן.